טוב. אוקיי, אז הכנסנו לעוד דקה, תכניסו לשתי דקות. אנחנו שותות מים. בינתיים אחרי העבודה הקשה שעשינו. לעבודה קשה. בסדר. וזה עוד מעט יהיה מוכן, מרגישים את הריחות. תמיד שיש באמת כן. ריח. כן, נשאר עוד 20 שניות. למה? נחזור אליכם עוד מעט. ועכשיו חלק 7 או 8, רק שתדעו. אוקיי, תראו כמה חלקים לוקח לנו עוד לעשות. מעט תשמעו את הצפצוף. מוכן. אוקיי, זה מוכן, תסתכלו. וואו. מכניסים עכשיו לעוד 30 שניות. 2 דקות וחצי תראו רגע. בינתיים. וככה נראה שלה. נראה ממש מגרה. מוכן. אוקיי, אז עכשיו מכניסים לעוד 30 שניות. בינתיים 2 דקות וחצי. אם יהיה עוד, נעדכן. אוקיי, אז עוד 10 עצרנו את זה. שניות. עצרנו רק לבדוק משהו.